רק אני שני. כבר בלעתי והקלתי. יאללה. אבל גבי, הם אוכלים בגדול, אתה אוכל בקטן. זה הכל, צ'יפסים. תראו. תודה. גבי גומר אתכם. שני בהמות, הנה בהמות. אני משלם, מה נשלח? אני כבר משלם, מה נשלח? הוא בהלם. כולנו. תבון. מה מדברת איתי בטוח? מה אתה מדבר? בוא נעשה את החוץ גועל. לא, זה לא. נו, מי בולע קודם? נעשיתי, יפה. פטל. לא, זה פטל. נו, מהר, רוסטי. הוא צריך. יש לך פה ופה. אם מוסי לא ינצח זה יהיה לו בושה. עוד ניצח.